אותו דבר. הלב נסגר, נתתי לך כל מה שהיה. נשארנו בלי אוויר, עם הגב לקיר, כשהכל נמחק. בואי אליי, אם זה לא כדאי, תסבירי את איך עוד לא הלך. אולי נוכל, אם את רוצה בכלל, לעצור בזמן. כי זה לא מושלם, כי זה לא מושלם, תהי לאהוב אותך כך, אחר כך נתווכח. גם אם לא מושלם, מה זה לא מושלם, תהי לאהוב אותך כך, אחר כך נתווכח. יש לנו רגע נשימה ודי. הימים חולפים, העירום נשאר, מנסה לטעום את מה שנגמר. מרחוק רוצה, מקרוב כמו זר, שוב אותו דבר. אני צועק חזק, את בוכה מעט, זה עושה אותך צודקת מיד. אני לא יודע איך לא להתרכך כשאני איתך. מושלם, כי זה לא מושלם, תהי לאהוב אותך כך, אחר כך נתווכח. גם אם לא מושלם, מה זה לא מושלם, תהי לאהוב אותך כך, אחר כך נתווכח. יש לנו רגע נשימה ודי. יש לנו רגע נשימה. מגזין הסביבה והחברה של אקו 99 FM עם נעמה חן. כל ערב בשמונה, כאן באקו 99 FM.